שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, אתכם שוב יגאל מיגאל סמט טויז, והיום אני מביא לכם את הסיקור של לוט קרייט של חודש ספטמבר, קצת באיחור הייתי אומר, ואני קצת מתנצל שיש טיפה עיכובים בווידאו בזמן האחרון, אני קצת מתקשה למצוא זמן שכולם ישנים ואני לא, אז תסליחו לי על זה. כפי שאתם רואים את הקופסה הזאת היא נראית לכם קצת מוזר ולא ממש אופיינית למראה הנורמלי של הלוט קרייט, בעצם זה נובע מהעובדה שגם החודש עשיתי לבל אפ, זה אומר שהחודש הזמנתי גם את הזוג גרביים, אמרתי שאני לא הולך לעשות זה יותר, אבל פשוט בגלל שזה מנוי לשלושה חודשים כזה, אז אני לא ממש יכול להפסיק את זה לפני הזמן, אז בואו נהנה מזה. ובגלל שאין דרך נורמלית להביא את כל העסק הזה לארץ, אני משתמש ב-Buy2USA וביקשתי מהם איכות חבילות, והפעם הם עשו משהו יותר סביר, הם לא החליפו את הקופסה וזרקו את זה בקופסה אחרת, הם פשוט הצליחו לדחוס לתוך הקופסה הנוכחית של הלוטקט של חודש ספטמבר את הגרביים. לכן הקופסה נראית קצת ארוסה, ואני די בספק אם אפשר להפוך אותה למה שהם התכוונו בפנים. אתם יודעים הרי בקופסאות של לוטקט תמיד בצד השני יש משהו מעניין שאפשר להרכיב מהקופסה, אז אני בספק אם נצליח לעשות את זה הפעם, אבל לפחות זה חסך לי המון במשלוח. טוב, מספיק לדבר, בואו נפתח את הקופסה ונראה מה יש לנו בפנים. אני דווקא אתחיל מהלבל אפ, כי זה בעצם מה שעושה עומס על הקופסה, זה גם חלק ממה שהגיע בפנים, והנה זוג הגרביים המקדימים שקיבלנו. אני רוצה לספר לכם שהנושא החודשי היה סמן, יענו זימונים למיניהם, הכוונה היא, אתם יודעים, כמו פוקימון או כל מיני קסמים למיניהם, לכן בעצם גם הגרביים בתחום הזה, הנה גרביים שאני נותן לאשתי, מתנה לימים קרים, יש לנו פה גרביים של פוקימון, די חמוד, קצת גדול עליה אבל חמוד, ויש לנו את הגרביים של דוקטור סטרנג', שזה ממש מגניב לדעתי, הנה אנחנו רואים פה את דוקטור סטרנג' כזה, ואת הסמל שלו פה, ממש נחמד, אחלה גרביים, זה ה-level up ובזה סיימנו איתו. בואו נתחיל מהחוברת שאנחנו מקבלים, וכמובן שבפנים יש לנו כל מיני דברים שקשורים לנושא, וכמובן את הפירוט של מה שקיבלנו, בואו נסתכל. נעבור אחד אחד לפי הסדר, קודם כל אנחנו מקבלים פה את המכונית של סופרנאצ'ורל, אנחנו מדברים פה על הסדרה סופרנאצ'ורל משורי, אני מאוד אהבתי את הסדרה, שזה ה-1966 שברולט אימפלה, בואו נמצא אותה בפנים. הנה היא, כן, לא משהו גדול במיוחד, אבל עדיין מוצר די רשמי וכתוב שזה לוט קרייט אקסקלוסיב, יענו שזה משהו שרק יש לנו בלוט קרייט, בואו נפתח ונראה מה קיבלנו. די חמוד הייתי אומר, זה ממתכת, דייקאסט כזה, גלגלים כמובן מפלסטיק. זאת בעצם המכונית שהשתמשו בה בסופרנאצ'רל. כן, ממש נחמד, אני חושב שהפירוט האלה לא רע, צביעה טובה בשביל מכונית כל כך קטנה, היחס שלה ממש ממש קטן, אבל כן, זה כמו המכוניות האלה של Hot Wheels בסגנון. נעבור לדף הבא, אנחנו רואים פה משהו די מצחיק. בואו נראה, נפתח את הקופסה הזאת, ואנחנו רואים פה, שקית סגורה, בואו נפתח גם אותה. וואו, ותראו מה אנחנו מקבלים פה, אנחנו מקבלים פה מעין הומר סימפסון בסגנון בודה כזה, ממש ממש חמוד עם הבטן בחוץ, אבל הוא יושב על סופגניה, זה צבוע בצבע זהב, נחמד, אין פה יכולות תנועה חוץ מהראש, אין פה יכולות תנועה חוץ מהראש שיכול לזוז לצדדים, ימינה ושמאלה, ממש נחמד, זה כפסלון משהו די חמוד, אין לזה כל כך הרבה משמעות בעיניי, אבל משהו שנחמד להחזיק בעבודה, זה לא יצטרף לאוסף שלי כמובן, אבל צעצוע חמוד עם פירוט לא רע בכלל, זה בהחלט בודה ובהחלט רואים שמדובר פה על הומר סימפסון. הבא בתור זה לדעתי המוצר הכי חמוד שזה הכובע פוקימון הזה, ובואו נראה, אנחנו מקבלים פה מעין כובע שרי כזה ממש נחמד בצורה של ראש של פוקימון, וזה מגיע עם אוזניים חמודות כאלה, ובתוך האוזניים יש משהו קשיח, מה שאומר שהן דווקא עומדות די טוב ולא מתקפלות, רואים שזה מוצר רשמי של פוקימון, אנחנו רואים גם את העיניים, הכל מעין תפירה כזאת, אז זה לא הולך להתפרק בקלות, אוקיי? וזה כובע די גדול, מדדתי אותו, אני חייב להגיד גם לראש שלי שזה ראש גדול, זה יושב טוב מאוד, אז יכול להיות שזה גם מגיע כנראה לפי מידות שמספקים, ומה שנחמד שיש פה מעין חבלים כאלה שיוצאים מהצדדים של הכובע, ובסוף יש לנו שני כדורים כאלה, הכדור של פוקימון שהוא מוזמן ממנו, בואו תראו איך הכובע הזה נראה, ממש ממש חמוד. הרדסטון, את האמת, אני לא מכיר כל כך את המושג, אני כן מכיר את הסמל, אבל אנחנו מקבלים פה מעין סטרס בול, כדור כזה בשביל להוציא עליו את העצבים, או איך שזה לא נקרא, זה כדור רך שלוחצים עצבנים או משהו בסגנון, והוא בנוי בצורה של אבן, ממש בצורת אבן יפה, זה נראה כמו אבן מרחוק, ויש את הסמל הזה שאנחנו רואים פה, נחמד, דבר די לחיץ. טוב, לי אין כזה הרבה שימוש בזה, אבל זה נחמד, נראה טוב.
ודבר אחרון, יש לנו פה את המטבע, כתוב לנו Hearthstone Collectible Coin Add Card Pack Code. זאת אומרת, אנחנו מקבלים פה מאיזשהו קוד למשחק שאני לא שיחקתי בו בחיים, כן? ואנחנו מקבלים מעין קלפים כאלה שאפשר פשוט לגזור, בעצם אפילו לא צריך לגזור. וזה פה חצי גזול בשבילנו, אני לא ממש הולך לבדוק את העניין פה, אבל כן, אני אוהב את המטבע, אוקיי? זה ממש חמוד, אפשר להוציא אותו בכוח. תראו איזה יופי, מטבע ממש חמוד, כן? מאוד ייחודי. אין הרבה מה לעשות עם זה שוב, אנחנו לא נלך עם זה למקולת, אבל זה די חמוד, זה גם שייך למשחק הזה, הארדסטון, ובעצם עם המטבע הזה אני אמור לגרד פה ולקבל איזשהו קוד למשחק שאמור לתת לי איזה משהו. ואחרון חביב, כמובן, אנחנו מקבלים את הסיכה שאולי כדאי להתחיל ממנה, אבל לא משנה. מקבלים פה את הסיכה של לוט קרייט של חודש של אוסאמן. כתוב לנו ספטמבר 2015 סאמן, וזה הסמל בעצם שאנחנו רואים פה. את הקופסה עצמה אפשר להפוך למעין קופסה כזאת, קופסת קסמים עם מנעול וזה, אבל טוב, הקופסה די הרוסה הייתי אומר, אז אני חושב שאני הולך לוותר על זה. טוב, מה אני חושב בעצם על הלוט קרייט החודש? הוא בסדר. לא להיט, עדיין היו דברים יותר טובים. אני מאוד אוהב את הכובע של הפוקימון, זה לדעתי השוס, זה כובע חמוד, זה משהו שהוא שימושי. הומו סימפסון די נחמד כזה, לשים איפשהו בעבודה כבדיחה או משהו בסגנון, ושאר הדברים הם די בסיסיים. השברולט היא די יפה, אבל אין הרבה מה לעשות איתה, כי אנחנו סך הכל מדברים פה על מכונית נורא נורא קטנה, זה לא מתאים לשום מוסף, לשום דבר. נחמד שנתנו לנו את זה וזהו, וכמובן הסטרסבול והמטבע שאין להם הרבה שימוש. אז אני אגדיר את קופסת הלוט קרייט של חודש שתדעי כבינונית פלוס. סך הכל די שווה את מה שהיא שווה, אם לא משלמים את כל מה שיוצא לשלם בשביל להביא את זה לארץ. זהו חברים, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסיקור הזה של קופסת לוט קרייט של חודש ספטמבר. אם כן, תלחצו עלייק, זה משהו שיקדם לנו את הערוץ ואת הסרטון. ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אני כמובן מזמין אתכם להירשם כדי שתהיו מותקנים בכל הסיקורים החדשים שאני מוציא. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטש, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא.